בחצי היום השישי, טור אישי. דרור עידר, ישראל היום, כועס, מתייחסים אל ראש הממשלה כמו אל קפונה, ואין שום ראיות. השבוע כמעט שכחנו מפוקושימה ומהבעירה במזרח התיכון, ועסקנו כמעט רק בפרשת הנסיעות של נתניהו. כמויות הרעל שהודחו בנתניהו ורעייתו הוכיחו בפעם האלף. כל האמצעים קשרים להפלת ממשלת נתניהו, ולא משנה כמה טוב הוא מנהל את המדינה. לא בכדי כינה יואל מרקוס את נתניהו בקדנציה הראשונה נסיך האופל, כינוי המבטא עד היום את התשתית הפסיכופוליטית של שכבה רחבה מדי בתקשורת הישראלית. נסיך האופל הוא דימוי ספרותי למייצג הרע המוחלט לסיטרה אחרה, הלורד וולדמורט של הפוליטיקה הישראלית. משום כך, הפתולוגיה הבלתי נתפסת של מסעות הצייד וההרס וההשמצות והנאצות ששום ראש ממשלה לא חטף בכמויות כאלה ובהתמדה מבחילה. יודגש, אין לי טענה כלפי רביב דרוקר. היה לו סיפור ביד שמחייב דיון ציבורי. הטענה היא כלפי האמפליפיקציה, ההדהוד התקשורתי, הבלתי פוסק. משל, מי שנתפס היה אל קפונה. אבל ראש הממשלה לא נתפס בו בפלילים, אלא בשאלות של טעם ופרוצדורה שלטונית. ותאמינו לי שאם למי שהוא היה בדל ראייה, הדבר היה מתפרסם ברעש גדול. המגמה הקבועה ביחס לנתניהו אינה ביקורת בונה, אלא פגיעה במי שנתפס כמייצגה של האליטה החדשה ההולכת ותופסת את מקומם של המיואשים, אלה המקבלים את הטיעון שישראל היא הנבל בסיפור עם הפלסטינים, אלה הרואים בעיניים קלות את נתניהו ממנה לתפקידי הנהגה ופיקוד את מי שהשתייכו סוציולוגית עד לפני דור לישראל השנייה. ישאל עצמו כל אזרח, מדוע רק נתניהו נצלב כאן? היכן התחקירים האדירים נגד שלל הפוליטיקאים, השרים, הנשיאים והיורים שהוזמנו לאלף ואחד אירועים מעבר לים? אם חוקרים, אז את כולם. אחרת, זו רדיפה שהיא עצמה חשודה בשחיתות.